השם ביום השני את השמיים ברא השם את השמיים ברא השם ביום השני ביום השני מה ברא השם ביום דשא עצים ופרחים דשא עצים ופרחים ביום השלישי ביום השלישי מה ברא השם ביום הרביעי מה ברא השם ביום הרביעי ש שמש ירח וכוכבים ביום הרביעי ביום הרביעי מה ברא השם ביום החמישי מה ברא השם ביום החמישי ציפורים ודגים ביום החמישי ביום החמישי מה ברא השם ביום השישי יופי נבון מה ברא השם ביום השישי אדם ו שישי ביום השישי מה ברא השם ביום השבת מה ברא השם ביום השבת יום שבת יום מנוחה יום שבת יום מנוחה ביום השבת ביום השבת הנה העולם שבראנו בכיתה, והנה ירושלים, והנה אור וחושך ושמיים, וציפורים בשמיים.